בו. ההתכחשות הזאת, רבותיי. ההתכחשות הזאת של יהודי שמנסה בכל הכוח להשכיח מעצמו שהוא יהודי. לאן אתה הולך? אתה יכול לברוח מזה? יש מישהו בעולם שיכול לברוח מזה? הדליקו נר ליצחק רבין. אתה מאמין בנרות? אתה מאמין בנרות? אנשים הולכים מביאים. יש לנו אחד מהחבר'ה שלנו, מכירים אותו פה, קוראים לו רועי סוויסה, אז המשפחה שלו, אשתו, המשפחה שלה, יש להם בית חרושת למצבות. הוא מספר לי שיש אנשים שמזמינים מצבות במחירים, רבותיי, מאות אלפים. בן אדם נהרג על אופנוע, הם עושים לו אופנוע עם, על גלגל ככה, על, אופנוע, על, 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 על הקבר, אופנוע עם גלגל למעלה. מה זה? לא, הוא אהב אופנועים. אחד עשו לו גלשן, הוא אהב גלשנים. רבותיי, אנשים לא חושבים. יום אחד, תקשיבו טוב, התקשרה אל האישה. תשמעו מה היא אומרת לי. שלום כבוד הרב, אני חייב את ההצעה שלך. אני אומר, כן גברת, מה אני יכול לעזור? הרב, הייתה לי אחות, יפהפייה, חכמה, אין דברים כאלה, אין. פרח! ו? הייתה עירת שמיים, חזרה בתשובה, אני חילונית, אבל אתה לא יודע איזה צדיקה היא הייתה, באמת, במדרשה ומה... תראה, ברור, דיין האמת. כבוד הרב, אתה חייב לעזור לי, אמרתי, מה קרה? תראה, היא מאוד אהבה פרחים שהייתה חיה, ואני רוצה לעשות לה גינה ליד הקבר. היא אהבה פרחים? ואת רוצה להביא לה פרחים אחרי שהיא נפטרה? מי עושה גינה ליד הקבר? רק נוצרים. אמרתי לו, גברת, היא אהבה פרחים. היום זה כבר, היא נמצאת בעולם אחר שהיא לא צריכה לא פרחים ולא כלום. היא צריכה ממך סיוע שתתני לה, שיעשו לי לא נשמתה דברים. מה את עושה לפרחים? אתה רואה שאתה גם אתה לא מבין אותי? אחד אהב לאפות שהוא היה חי, שים לו לאפה על הקבר עם שוארמה. מה אתם אומרים? תביא גם אמבה, הוא אוהב אמבה. שים לו קולה. תגיד לה, אתה חולה נפש, זה מת. מביא לו פרה, מביא לו אמבה, מביא לו גמבה. אתה משוגע. אנשים לא נורמליים, תעצור שנייה, בואי נה, הוא עבר לעולם אחר, שם לא שייכים כל המושגים האלה, לא פרחים, לא אמבה, לא גמבה, הוא לא אוהב את השיר הזה, my way, לא way way, הוא לא אוהב את הבלבול המוח האלה, הוא רוצה תורה, הוא רוצה מצוות, הוא רוצה, תרים אותו למעלה, הוא עכשיו נמצא מול האמת, ואתה מבלבל לו את המוח מפה, הוא רוצה לרדת למטה, לתת לך אחד לתוך הראש.